הערב בחדשות 20, ממונה הקורונה פרופסור גמזו, קשה לקבוע ירידה בתחלואת הקורונה. אם אני צריך להגיד בוודאות, כרגע בוודאות, שאנחנו נמצאים במגמת תחלואה יורדת בוודאות בכל רחבי הארץ, את הוודאות הזאת אני עוד לא נותן. אמיר אסקל ממארגני הפגנות השמאל באמירה גזענית נגד שוטרת ממוצא אתיופי. מלחמה בצבע. צילומים נדירים ממלחמת יום כיפור במלאת 47 שנים לפריצתה. וגם מופעי סוכות בערוץ 20 הערב, שולי רנד מארח את אמיר דדון. שוב שלום, ערב טוב ומועדים לשמחה. אנחנו עם מהדורת החדשות המקוצרת להיום. פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, אומר היום כי נראית מגמת ירידה מסוימת ברמת התחלואה בנגיף הקורונה, וציין כי מתווה הסגר הנוכחי אפקטיבי בעיניו. הוא גם התייחס לפרשת השרה גילה גמליאל ואמר כי זה לא הזמן לביקורי משפחות. כולם צריכים להקפיד על כך, בוודאי אישי ציבור. הנה. כל אדם שמחר להיות איש ציבור צריך לדעת שהכללים שחיים על הכלל חיים עליו כפל כפליים. ואני חושב שאותו איש ציבור צריך להבין, כשהוא עובר על הכלל, הוא לא עובר את זה בינו לבין עצמו. הוא עובר את זה בינו לבין כל החברה. ואני אומר שוב לכל אנשי הציבור, תסתכלו על כל כלל, אל תחפשו הקלות. השרה כבר אמרה שהיא טעתה, אני לא בוחר עבור שרים את הצעדים שהם צריכים לעשות למול הציבור. כן, ואנחנו פותחים עם העדכונים שלך לביטון רוזן כתבנו, נתוני התחלואה, תחלואת הקורונה נכון לעכשיו. כן, אז מבחינת נתוני התחלואה, אני יכול להגיד שבימים האחרונים, בארבעה ימים האחרונים, יש ירידה בכמות הבדיקות, שזה יכול להיות או עקב מחסור בביקוש, או עקב איזושהי הנחיה שמשרד הבריאות מעדיף לצמצם את היקפי הבדיקות. בשורה חיובית שאפשר לבשר, בשבועיים האחרונים יש סי חיובי של אחוז מאומתים, שזה עומד נכון ל-23,000 בדיקות מהבוקר על 10.3, לאחר שאתמול היינו על 11.4. אז באמת צריך לראות אם המגמה הזאת ממשיכה, וזה לא הבלחה רק של יום אחד. עדיין מספר החולים הקשים עומד על 872, ומספר המונשמים על 220. אז באמת אפשר להגיד שבועיים לתוך הסגר, שאם לא היינו רואים איזושהי באמת מגמה מעט חיובית, היינו מודאגים. אבל המומחים והבכירים ציפו לראות מגמה הרבה יותר משמעותית לאחר שבועיים של סגר. הסיבה, מדינת ישראל לא באמת נמצאת בסגר. כן, כשבינתיים פרופסור גמזו מתייחס גם לחקירה של השרה גילה גמליאל, בינתיים חומרי החקירת המשטרה הועברו למשרד המשפטים, כשהיועץ המשפטי לממשלה צריך להחליט האם לפתוח בחקירה בעניינה. אז לצערנו הפרשת חוסר דוגמה אישית בפוליטיקה הישראלית ממשיכה ומתגלגלת, תכף נרחיב על בכיר נוסף שנחשד בהפרה של הנהלים. אז בכל הקשור לשרה להגנת הסביבה, אנחנו יכולים לעדכן הערב ששוב פעם מחכים למוצא פיו של ממלא מקום פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, האם בסופו של דבר, לאחר שהוא קיבל לידיו את חומרי חקירת המשטרה, צריך לציין תוך 24 שעות בלבד, הוא יחליט לפתוח בחקירה כנגד השרה גילה גמליאל. על פי הערכות שלנו הערב, ככל הנראה, אם בסופו של דבר תיפתח חקירה כנגד השרה גמליאל, ראש הממשלה כן צפוי אולי לסיים את תפקידה. אנחנו מדברים היום עם מקורבי, מה שלפני זמן קצר, שאומרים, התפטרות מצידה לא עומדת על הפרק. כן, ועניין נוסף איתך, הלל, אתה מפרסם הערב לראשונה על אירוע אלימות במחלקת הקורונה בבית החולים איכילוב. אירוע עצוב, באמת, בצורה יוצאת דופן, חריגה. היינו היום שם הצוות של ערוץ 20 וצילמנו בתוך מחלקת הקורונה, כתבה כמובן שתתפרסם כאן במשדר המרכזי בהמשך. ומנהל מחלקות הקורונה מספר לנו על אירוע עצוב מאוד שהתרחש בימים האחרונים, כאשר הוא נזקק לליווי של שוטרי הסם וכוחות ביטחון בכדי להתגונן מפני משפחה של חולה קורונה, שפשוט סירבה לקבל את ההבחנה הרפואית של הצוות שם. יש לנו קטע משם, בואו נראה. בכל השבעה חודשים האחרונים, שאתה באמת מתמודד פה עם מלחמה לא פשוטה, ואני בטוח שראית גם מראות לא קלים, היה איזשהו רגע שנשברת? לא. אבל היו רגעים של ירידה במוטיבציה ותחושה של תסכול גדול. ברגעים שבהם הופנתה כלפי אלימות מצד מטופלים ומשפחות,
שלא היססו לרגע אחד לאיים עליי, לאיים עליי בצורה ברורה וחד משמעית. מצאתי את עצמי לפני 4-5 ימים מוקף בשני שוטרי יס"מ וכל צוות הביטחון של בית החולים כדי להתמודד עם משפחה אלימה שלא הסכימה להחלטות רפואיות שלנו. וזאת סיטואציה למישהו כמוני שמשקיע פה ונותן את הנשמה שלו במשך חודשים ברציפות, זאת סיטואציה שהיא לא מתקבלת על הדעת. זה משהו שהוא לא נתפס. אני בא הביתה עם הסיפור הזה ואשתי לא מבינה איך הדבר הזה ייתכן. כן, את הדברים הללו הלילה אתה תביא בהמשך השבוע במהדורה. תודה רבה. בבית החולים שיבא תל השומר נכנחה השבוע מחלקה מיוחדת לילדים חולי קורונה, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לדוקטור אסף ויבנטה, מנהל מחלקת ילדים קורונה. שלום. שלום וברכה. אז עד עכשיו חשבנו שילדים לא סובלים מתסמינים קשים של הקורונה ומספיק שישארו בבית בבידוד. בוא תסביר לנו מה עומד מאחורי הצורך לפתוח מחלקת קורונה לילדים. קודם כל, האמירה שאמרתי נכונה. רוב הילדים שחולים בקורונה או שנדבקים בקורונה, או שהם לא מפתחים תסמינים בכלל, או שהתסמינים שלהם מאוד קלים. מה שאנחנו כן ראינו, אבל בשבועות האחרונים, לאור העלייה בתחלואה של הגל השני, ראינו יותר ויותר ילדים עם קורונה שדורשים אשפוז, וזה אשפוז שהוא יותר מסובך ודורש תנאים מסוימים. כן, מה זה אומר אשפוז יותר מסובך? תנסה להסביר לנו. זאת אומרת, אני חושב שאם מסתכלים על קורונה בילדים, אז הקורונה בילדים היא טיפה שונה מקורונה במבוגרים. רוב הילדים שדורשים אשפוז עם קורונה, הם מאושפזים עם קורונה בגלל מחלת ילדים אחרת ולא בגלל הקורונה. כן. וכאשר אנחנו מאשפזים אותם, אז זה דורש תנאים של בידוד, ולמעשה צורך מבחינתנו לתת להם בדיוק את אותו טיפול כמו ילדים אחרים ללא קורונה. אז אם אני אסתכל על אוכלוסיית הילדים החיוביים בקורונה שמאושפזים אצלנו, אפשר להגיד שרובם מאושפזים בגלל סיבות אחרות שהן לא ישירות בגלל הקורונה, אבל יש מיעוט מן המקרים שהן מאושפזים ישירות בגלל מחלת הקורונה. אז יש באמת בארץ ילדים שמאושפזים במצב קשה? אני לא יודע להגיד על כל הארץ. כרגע אצלנו אין ילדים במצב קשה או ילדים שהם בטיפול נמרץ עם קורונה. היו מספר מקרים בודדים לפי דעתי בשבועות האחרונים, אבל לשמחתי אין הרבה ילדים במצב קשה עם קורונה. הצפי מבחינתכם בתל השומר הוא לקבל ילדים מכל הארץ? אנחנו פתוחים לכל, בתאום כמובן, לעזרה לכל בית חולים שיצטרך את העזרה הזאת. כרגע נערכנו עם מחלקה שיש בה בין 10-12 חדרים שיכולים לאכלס ילד בכל חדר, עם תנאים מאוד מאוד טובים לילד ולמשפחתו. אז זה תרחיש הייחוס שלנו, בין 10-12 חולים מקסימום, אבל אנחנו יכולים גם, אם במידה ויהיו מספרים הרבה יותר גדולים, לעלות גם כאן. דוקטור אסף ויבנטה, מנהל מחלקת ילדים קורונה בתל השומר, תודה רבה לך. אין בעד מה, ערב טוב. בשעה זו נמשכות הפגנות השמאל בתל אביב. מוקדם יותר נחשף סרטון שבו נראה אמיר אסקל, אחד ממארגני המחאות, מטיח אמירות גזעניות כלפי שוטרת מג"ב. הנה התיעוד. אני הבאתי את ההורים שלך. מי תרגע? מי תרגע? מי מתביישת? מי אתה בכלל? את לא מתביישת? קח את היד שלך ממני. אנחנו הבאנו את היד שלך. אתה לא מבקש שום דבר. אולי בעצם את זה שלך. אז אני מות לך. תפריע לי בעבודה. אתה רוצה להראות לי איפה? שים גדר. אל תפריע לי גם. שים גדר. מפיונרים. אני רוצה לראות אותך. כן, ובתגובה לדברים האלה אומר היום סגן השר לביטחון הפנים גדי יברקן, כי השכל וחבריו בטוחים שהארץ שלהם הם אדוני הארץ, וכל השאר אורחים במקרה הטוב ועבדים במקרה הרע. אם הם לא שולטים, הלכה המדינה, נתניהו הוא רק התירוץ. עכשיו לנושא הבא, אתמול הבאנו כאן בחדשות 20 תיעוד מצמרר, בו נראה קצין משטרה מכה נער חרדי בעל מוגבלות. מוטי קסטל כתבנו בעקבות התיעוד המטלטל שלך, היום הוא מוזמן לחקירה במח"ש.
נכון ליטל, ערב טוב. בהמשך לתיעוד המקומם שהבאנו כאן בערוץ 20, בו נראה סגן ניצב שימי מרציאנו, כשהוא מטיח נער כבן 12 לעבר קיר לבנים במהלך הפגנה סוערת במאה שערים, ולאחר מכן סותר בפניו בעוצמה. מח"ש פתחה היום בחקירת האירוע, סגן ניצב מרציאנו זומן למקום ונגבתה ממנו עדות. משיחות שאני עורך עם גורמים במח"ש, אני מתרשם כי הם לוקחים את הנושא מאוד מאוד ברצינות, וככל שאכן הופעלה האלימות שלו לא צורך, הם מתכוונים למצות איתו את הדין. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. בחזרה אלייך, ליטל. כן, הנשיא טראמפ שוחרר אמש מבית החולים הצבאי וולטר ריד לאחר ששהה בו מיומי שישי בלילה. טראמפ עזב את בית החולים בהליכה ולא נעזר בעוזרים, אך לא ענה לשאלות עיתונאים. טראמפ המשיך עם קו האנטי המסכות שבו נקט והסיר את המסכה שעתה במרפסת הבית הלבן, וכן פרסם ציוץ בו הוא קרא לעם האמריקני לא לפחד מנגיף הקורונה. הנה דברים שאמר. And I learned so much about coronavirus. And one thing that's for certain, don't let it dominate you. Don't be afraid of it. You're going to beat it. We have the best medical equipment. We have the best medicines, all developed recently. And you're going to beat it. I went, I didn't feel so good. And 2 days ago, I could have left 2 days ago. 2 days ago, I felt great, like better than I have in a long time. I said just recently, better than 20 years ago. Don't let it dominate. Don't let it take over your lives. כן, אז הבדלי גישות בין ישראל לארצות הברית. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה הביקורת שהטיח הנסיך הסעודי בהנהגה הפלסטינית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, שר הביטחון בני גנץ חתם על 4 צווי תפיסה לכספים ורכוש של חמאס שהועברו לבני משפחות מחבלים בישראל. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל וערב טוב גם לך. אז אנחנו יודעים עד כמה המציאות של מחבלים שמקבלים כספים ממדינת ישראל היא תופעה שהשתרשה בשנים האחרונות, והיום החליט שר הביטחון בני גנץ לחלוט כספים של משפחות של מחבלים שהיו אמורות לקבל כסף כבר בתקופה הקרובה. אחת הדוגמאות היותר קשות היא דוגמה של אמא ישראלית שמקבלת כסף עבור בנה הרוצח, תושב סילואן, שרצח לפני 6 שנים תינוקת בת 3 חודשים, ועוד אישה בת 22 תושבת אקוודור שכל חטאה היה שהיא רצתה לעלות לארץ כדי להתגייר, פצע עוד 7 אנשים, הוא יושב בכלא והמשפחה שלו כל הזמן מקבלת שכר עבורו. מדינת ישראל החליטה עד כאן, כבר שר הביטחון הקודם, נפתלי בנט, החל בפעולה הזאת, לא השלים אותה בשל תקופת הקיצור שלו במשרד הביטחון, והערב הזה מחליט שר הביטחון לחלוט כספים של לפחות 4 משפחות, בסדר גודל של מאות אלפים, וזה מתוסף לעוד רבות משפחות שהן מקבלות כסף. אני יודע אישית לפחות על עוד 13 משפחות שמקבלות כסף במדינת ישראל, וזה בהחלט מלמד עד כמה התופעה הזאת קשה, אבל לפחות את הסנונית הראשונה עשה היום שר הביטחון, כאשר חולטו 187 אלף שקלים מהמשפחה של הרוצח המתועב הזה, ועוד כמה מאות אלפי שקלים ממשפחות נוספות. הנסיך הסעודי בן סולטן התראיין לרשת אל ערביה והעביר שם ביקורת חריפה על ההנהגה הפלסטינית. ברוך הידיד, פרשננו לענייני ערבים, הוא ממש עשה שם נאום אני מאשים. נכון, מופע נקמה הסעודי בפלסטינים, 40 דקות של שיעור בהיסטוריה וביחבל שמעניק בנדר בן סולטן. ראשית כל במי מדובר, בנדר בן סולטן נותן לנו הצצה אל מאחורי הקלעים, הוא מדבר ברעיון על כך שהוא מדבר על סמך ניירות שהוא נחשף אליהם ביותו אחד ממעצבי מדיניות החוץ והביטחון של הסעודים. מדובר באחד שיודע שנמצא בכל העצמתים של קבלת ההחלטות, ראש המודיעין הסעודי נזכיר, מזכיר המועצה לביטחון לאומי, טייס, שגריר סעודיה בארצות הברית הרבה מאוד שנים, ולמעשה מה הוא אומר? הוא מדבר על הבוגדנות של ההנהגה הפלסטיני, על היותה הנהגה כושלת. הבוגדנות וגם הטעויות שהם עשו בעצם לאורך השנים. ומן הסתם על כך שהם לאורך כל השנים תמיד נוקטים במדיניות שמביאה אותן לידי טעות. בואו נראה קטע ראשון מדבריו, לאחר מכן נדבר על דברים נוספים. בבקשה, שימו לב. اللي سمعته من القيادات الفلسطينية في الأيام الأخيرة الحقيقة مؤلم، والسبب أنه مؤلم لأنه كان مستواه واطي وكلام لا يقال من قبل
مسؤولين عن قضية يبغون الناس كلهم يوقفون معهم فيها، وتجرأهم بالكلام الهجين ضد قيادات الخليج ودول الخليج مو بغير مقبول فقط، مرفوض. لكن إذا فكرت فيها من ناحية ثانية، ما هو غريب استخدام كلمة سهولة، أنه يسهل عليهم استخدام كلمة خان والطعن في الظهر، لأن هذه سنتهم في التعامل مع بعضهم. قضية فلسطين قضية عادلة لكن محامينها فاشلين، والقضية الإسرائيلية قضية غير عادلة بس المحامينها ناجحين. وهذا يختصر لك الأحداث اللي صارت في 70-75 سنة الماضية. ואם אנחנו חושבים שהוא מסתפק רק בהנהגה הנוכחית תחת אבו מאזן, אז התשובה היא לא, הוא חוזר להנהגה הפלסטינית. מחאג' אמין אל-חוסייני, ערפאת, סדאם חוסיין עם ערפאת, בואכה היום הנטייה של הרשות לכיוון טורקיה וקטר. שימו לב לדברים הבאים. כדלק, في شيء يربط القيادات الفلسطينية تاريخيا، وهو أنهم دائما يراهنون على الطرف الخسران، وهذا له ثمن. الأمين الحسيني في الثلاثينات كان يراهن على النازية في ألمانيا، صورة أبو عمار وهو زائر لصدام حسين عام 90 بعد احتلال الكويت، شعب عربي. כן, ככה דברים שהוא אומר, וכמובן אולי מחר תנסה להביא לנו גם את התגובה הפלסטינית. ברוך ידיד, תודה רבה לך על הדברים. תודה. 47 שנים אחרי מלחמת יום הכיפורים, וארכיון צהל במשרד הביטחון חושף היום קטעי וידאו נדירים שתועדו בצבע בזמן המלחמה. רובם של הצילומים נחשפים כעת לראשונה ובאיכות משופרת. הנה הכתבה. מלחמה בצבע, אלה צילומים נדירים של כוחות צה"ל בתעלת סואץ בעיצומה של מלחמת יום הכיפורים. 47 שנים חלפו מאז, וארכיון צה"ל ומשרד הביטחון חושף את המראות האלה. רוב הצילומים מהאירועים היו אז בשחור לבן. נראים הרמטכ"ל רב אלוף במיל דוד אלעזר שמגיע לחזית, ולצידו אלופים נוספים מהמטכ"ל. זה כבר אריאל שרון שהיה במלחמה, מפקד אוגדת המילואים 143. כאן נראה חיים טופול, הוא ואומנים רבים הגיעו לחזית להעלות את המורל של הלוחמים. המראות האלה שונים באיכותם ובנראות שלהם, אבל האמת במלחמת יום הכיפורים הייתה שונה. מלחמה עקובה מדם, קרוב ל-3,000 הרוגים, כ-8,000 פצועים. מלחמה ארורה שצרובה בזיכרון של כולנו כמחדל גדול ומביך, אבל בסופו של דבר, בזכות הלוחמים האלה ובזכות הנופלים, ניצחנו. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה חם מהרגיל העונה, בעיקר בערים ובפנים הארץ. בחמישי תחול הכבדה בעומסי החום. עד כאן מהדורת החדשות. ממש עכשיו נעבור לחגיגת שמחת בית השואבה בערוץ 20, והערב עם שולי רנד ואמיר דדון, המשך צפייה מענה ומועדים לשמחה.